הכל נתפס ב5, תהיו מוכנים, מתפלל עם הכפפיים בטריפל, אחלה ליאם, כולם ביחד! אוי תראה! ביי ליאם! ביי תצא! אחי! די! אחי! חכה, אני עושה פה סלטה. יו. חבר'ה, תרים ידיים, תרים, יאללה, יצאן, תרים. חבר'ה, הכל כפול 3, בואו ניקח לו את ה-12 ווינים האלה. בואו ניקח לו את ה-12 ווינים האלה. היא לא הלכה. היא לא הלכה. היא עוד שם. כפפה, חברים, למי שיש כפפה, יש איתך כפפה. היידה יש ערפל, יש כולם בטריפל חזק, אחלה ליד, אחלה פיקסל. מה זה ליאם? מה זה? אחלה ליאור ואחלה ליד, כולם ביחד! היידה! אחי! נגיד לתאי את המסך ואת הכובע. אחלה טוני, כולם ביחד! היידה! ליאור! די, תרים ידיים!